שלום חברים, כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, נותן לקול שלך כנפיים ועוזר לך להפיץ אותו לעולם. ובהדרכה הקצרה הזו אני אראה לכם איך אפשר להוסיף כפתור סאבסקרייב, כפתור הרשם לערוץ שלי ביוטיוב. שימו לב, זה פשוט מאוד. לשם כך, יש להיכנס לכתובת שמופיעה על המסך, כתובת קצת ארוכה, או שאתם יכולים לחפש בגוגל YouTube subscribe button script. אוקיי? את המילים האלו. ואז הקישור הראשון שמופיע לכם כאן זה developers.google.com/youtube/youtube-subscribe-button. אוקיי? הראשון שמופיע לכם כאן. אתם לוחצים עליו ומגיעים לכאן. כאן יש לנו סקריפט ממש ממש פשוט. כאן אנחנו צריכים להעתיק את כתובת, את שם הערוץ. אם לערוץ שלנו כבר יש 1,000 סאבים, אז אנחנו קיבלנו שם מותאם או קישור מותאם. ובמידה ואין, אנחנו מקבלים איזשהו קישור כזה שנראה כמו איזה מין... ואז את הקישור הזה אנחנו משיגים על ידי כניסה לערוץ שלנו ולחיצה על צ'אנל. בצ'אנל אנחנו נקבל כאן תצוגה של הערוץ, מצב הקופירייט וכולי, וכאן תמונת הערוץ. קליק ימין וקופי לינק אדרס. העתקנו כאן את הכתובת. עכשיו אנחנו נחזור חזרה לאתר של גוגל ונדביק פה, נעשה פייסט. עכשיו שימו לב שכרגע הכתובת ארוכה מדי. ולכן אני צריך לגשת להתחלה, הנה הוא מראה ארור, ולמחוק את כל מה שמופיע עד אחרי המילה צ'אנל. ועכשיו יש לי את הקישור. שימו לב שהופיע כאן הכפתור. עכשיו, יש לי אפשרות לייאוט, יש לי כפתור מלא או רק דיפולט, כלומר רק כפתור יוטיוב וכמה סאבים, או כפתור מלא. אני מעדיף כפתור מלא עם תמונה ועם השם שלי ועם קישור לערוץ. ו-Theme, אם אני רוצה Dark עם רקע, או אם אני רוצה Default ללא רקע. ויש לי כאן Subscriber Count, כמה מנויים יש לי? יש לי Default זה Shown או Hidden, ועכשיו המספר נעלם. אוקיי? עכשיו, אני מקבל כאן בקוביה הזו את הקוד. כל מה שאני צריך לעשות זה קליק על הקוד הזה, קליק ימין, קופי, להיכנס למערכת עריכת האתר שלי, בין אם זה וורדפרס, בין אם זה תכנות בכל צורה אחרת, ולהדביק את הכפתור הזה מתחת לכל סרטון וידאו באתר שלי, ואז יופיע, אני אראה לכם כאן עמוד נחיתה שבניתי, זה עמוד לסדנה מיוחדת להעיר את האמן שבך ערב הגשמת חלומות עם שי לויטל, ושימו לב, מתחת לוידאו, הנה הכפתור מופיע כאן. בצורה כזו, הכפתור יופיע גם אצלכם, באתר שלכם, מתחת לסרטוני הוידאו, ותוכלו למשוך אנשים להירשם לאתר שלכם, גם אם הם לא נמצאים עכשיו ביוטיוב. אז חברים, כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, בהדרכה הזו איך להוסיף כפתור יוטיוב סאבסקרייב לאתר שלכם. אתם מוזמנים כמובן לעשות לייק לסרטון הזה, להירשם לערוץ היוטיוב שלי, להצטרף לקבוצה שלי בפייסבוק, להפיץ את הקול שלך אל העולם, וניפגש בסרטוני ההדרכה והטיפים הבאים. כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, להתראות.